שלום וברכה לכל הצופים. היום נעסוק בנושא מיקוד הכוחות של האדם, ריכוז העשייה של האדם בצורה בריאה, יעילה ונכונה. אחד מהדברים שגורמים לבני האדם לאבד את האנרגיה שלהם, להגיע למצב של זליגת אנרגיה, זה כאשר האדם נותן את הכוח שלו לאדם האחר. האדם שונא את האדם האחר, האדם רוצה להתנקם באחר, האדם חושב כמה הוא רע, כמה הוא שלילי, ובכך האדם יושן פחות, אוכל פחות, פחות נהנה מחיי המשפחה שלו. מדוע? מכיוון שהוא פעם אחר פעם מתעסק כמה הוא שלילי, כמה הם רעים, כמה הם לא הוגנים, ובכך לחץ הדם של האדם עולה, הבריאות מתערערת, והאדם מאבד את הדברים החשובים שלו בחיים. האדם לא מרוכז במשפחה שלו, באישה, בבעל, בילדים, בתפקוד היעיל, בעבודה. למה? מכיוון שהוא פעם אחר פעם חושב כמה הוא רע, כמה הוא אדם שלילי, והאדם במחשבות שלו מאבד את כל האנרגיה שלו. בואו וניקח דוגמה. אישה מרגישה שחמותה לוחצת עליה יותר מדי, היא מתערבת, והיא אותה קלה, היא לא שמה גבול, היא לא מביעה עמדה. מדוע? מכיוון שהיא חושבת שלהביע עמדה זה רע. למה זה רע? מכיוון שזה בהכרח ייצור עימות, ייצור קונפליקט. אבל זוהי טעות. אין צורך להעליב, אין צורך להשפיל, אין צורך לפגוע, אבל גם אין לצפות שהצד השני יבין לבד מה רוצים ממנו. כן, יש לייצר גבולות בצורה בריאה ונכונה. שני הצדדים מייצרים גבולות בצורה בריאה, מייצרים מעין חוזה. אמנם זה חוזה שהוא לא כתוב, אבל זה חוזה שהוא מובן בעקבות ההתנהלות המשותפת של שני הצדדים. כך שני הצדדים לא מבטרים יותר מדי ולא צוברים כעסים. מכיוון שבהרבה מאוד מקרים בני אדם הם מבטרים והם חושבים שהם עושים מעשה טוב, אבל בעצם הם מבטרים, צוברים כעס, צוברים טינה, ולאחר מכן הצד השני משלם הרבה ריביות רגשיות, הרבה כעסים והרבה תסכולים. מצד שני, כשאדם כן שם גבול בצורה בריאה, אז הוא יודע להגדיר, זה מה שאני יכול לתת לקשר, זה מה שאני לא יכול לתת לקשר, ובכך האדם הוא בריא במערכת הקשרים הזו. ככה האדם מתנהל בצורה נכונה יותר. אבל כשאדם לא שם גבולות, הוא מאבד את החיים שלו, הוא מאבד את האנרגיה. למה? מכיוון שהוא רגיש יותר מדי, הוא נותן מעצמו יותר מדי, הוא מוותר יותר מדי, והוא חושב שהוא מוותר, אבל הוא מוותר והוא מצפה לקבל. אבל הוא לא אומר שהוא מצפה לקבל. מדוע? מכיוון שזה חלק מהפחדים שלו, הוא מפחד להביע את העמדה שלו, את הדעה שלו, את הרצון שלו. היות שכך, אז מה הוא עושה? אז הוא מוותר, הוא לא מביע את העמדה, אבל בינתיים הוא צובר. הוא צובר כעס, מתי יבינו אותו? מדוע לא מבינים אותי? מדוע אני רק נותן ואני לא מקבל? ואז האדם נעשה יותר ויותר ממורמר, ואז הוא נעשה יותר ויותר רגיש. הוא נעלב מכל ביקורת. מדוע? מכיוון שהוא נעשה הרבה יותר מדי רגיש. הוא מאבד את הכוח שלו, במקום להתרכז בעבודה, בעשייה היומיומית שלו, בשגרת החיים שלו, במקום להתרכז במשפחה, במקום להתרכז בהרבה דברים חשובים ויקרים, הוא מאבד את הכוח שלו. מדוע? מכיוון שפעם אחר פעם הוא חושב כמה מכעיסים אותו, כמה מעצבנים אותו, ואז הוא אומר דברים שהוא מתחרט עליהם לאחר מכן, מכיוון שהוא צובר הרבה מאוד כעסים ואף אחד לא יודע מזה. ואז כאשר הוא מגיב פעם בכמה זמן, פעם בכמה שבועות או פעם בכמה חודשים, הוא מגיב בכזו התפרצות של כעס, שלאחר מכן אנשים לא מבינים מה קרה לו. חוסר פרופורציה, חוסר מידתיות. ואז הוא מתחרט, איך הגעתי לכזה מקום? למה אמרתי מה שאמרתי? למה התנהלתי בצורה כזו? אבל אז הוא מתחרט והוא שוב לא רוצה להגיע לאותו מקום. אז הוא מוותר. הוא לא אומר מה שהוא רוצה. הוא לא אומר מה שהוא מצפה. ומה קורה לאחר מכן? עוד פעם, כעבור כמה חודשים, הוא צבר יותר מדי, והתפרצות, והמעגל חוזר על עצמו. ובכך האדם מאבד את האנרגיה שלו. הוא נמצא בתוך מערכת של מעגל קסמים סגור שלא מאפשר לו לחיות את החיים שלו.
אלא הוא כל הזמן סובר, מתוסכל, מאוכזב. האדם שמאבד את הכוח שלו, האדם שהאנרגיה שלו לא ממוקדת במקומות הנכונים בחיים, זה אדם שאם לדוגמה מישהו מנסה לשכנע אותו לעשות משהו, הוא יעשה. העיקר שיראו אותו באור חיובי. יש לו מעין חרדת נטישה. אם ינטישו אותי, אם לא יאהבו אותי, מה זה אומר עליי? שאני לא שווה, שאני לא יעיל? הוא מפחד מזה. היות והוא מפחד להיראות לא יעיל, לא טוב, לא שווה, הוא ימשיך לרצות את האנשים האחרים. איזה מחיר הוא ישלם? שהוא מאבד את החיים שלו, כי אנשים לא מעריכים את האדם שמרצה פעם אחר פעם. אבל הוא יעשה הכל שיראו אותו באור חיובי. וככל שהוא יעשה, לא יראו אותו באור חיובי, יראו אותו בתור האדם המרצה, האדם שקל לנצל אותו. אם האדם מקדיש הרבה זמן לתלונות של האנשים האחרים, אם האדם מקדיש יותר מדי זמן לביקורות של האנשים האחרים, האדם מאבד את הכוחות שלו, האדם מאבד את האנרגיה שלו. נורמלי שאם אומרים לאדם ביקורת צריך להתייחס אליה, אולי יש דברים בגו, אולי אומר הביקורת הוא אדם מתוסכל, מאוחזב ויש לו מערכת חשיבה מעוותת ואין להקשיב לביקורת שלו, אבל אולי כן יש להקשיב לביקורת שלו. אז הוא אמר ביקורת, אז נשמע אותה, נפנים, נתקן, נשתפר, ננוע קדימה, נמשיך. איפה הבעיה? כאשר אומרים לאדם ביקורת, למה אתה לא מסודר? למה אתה מאחר? למה אתה לא מתפקד בצורה יעילה? מה קורה לאדם הזה? הוא מגזים במשמעות הביקורת, הוא מגזים בפרשנות הביקורת. נאמר לו משהו והוא מעצים את זה יותר מדי. הוא אומר, אם הוא אמר לי שאני לא טוב, שאני לא יעיל, שאני לא מספיק, מאתגר, לא מספיק מעניין, שאני משעמם, שאני לא מספיק עומד בזמנים, כנראה שהוא רוצה לפטר אותי, כנראה שהוא לא רוצה קשר איתי, כנראה שהוא מחפש מישהו במקומי. ובכך האדם מעצים את הפרשנות השלילית של האמירה שנאמרה לו. נאמרה לו אמירה, זה לא לגמרי נעים, אבל כדי שאדם יוכל להמשיך בשגרת החיים, בוא נתקן, נשתפר ונמשיך הלאה. בוא ניקח את זה בצורה עניינית, כך נוכל לא להישאב אל הביקורת, אלא לקבל אותה ולצמוח ממנה. אומרת המשנה פרקי אבות, שהאדם שרוצה לזכות בכתרה של תורה הוא אדם שאוהב את התוכחות. התוכחה, הביקורת היא לא בהכרח דבר רע, היא דבר לא נעים, אבל לא דרמטי, היא דבר לא נעים. אולי אפילו מייצר גשר בין מי שהאדם הוא בהווה לבין מי שהוא יכול להיות בעתיד. אבל זה כאשר האדם לוקח את הביקורת בצורה עניינית. לא נבהל ממנה, מקבל אותה, ממשיך הלאה. האדם צריך לדעת להציב גבולות, גבולות בראש שלו, אז אמור לו ביקורת, לא להתעסק עם זה יותר מדי, לשמוע, להפנים, להתקדם. לא פעם, האדם הוא מלא טענות על הזולת, למה הוא לא עושה מה שאני רוצה, למה הוא לא מספיק משקיע, למה הוא לא מספיק מתאמץ. אבל האדם, הוא אומר לעצמו, למה לא מספיק משקיעים בי, למה רק אני משקיע באחרים? השאלה היא, האם הם יודעים שאמורים להשקיע בך? האם אתה אמרת שאתה מצפה שישקיעו בך? הרי אומרים רבותינו בגמרא, מסכת שבת, הנותן מתנה לחברו צריך להודיעו. תודיע. למה? אומר רש"י, כדי שתתרבה הרעות והאחווה בין שני הצדדים. אדרבה, כאשר ידעו שאתה מעניק, אז ידעו גם כן להעניק לך בחזרה. אבל כאשר אתה מעניק ואתה אומר, אני לא רוצה כלום בחזרה, אני רק עושה לשם שמיים, אז תמשיך עם אותה התנהלות, תעשה לשם שמיים, אל תהיה מאוכזב כאשר אתה לא מקבל בחזרה. אבל אם אתה מאוכזב שאתה לא מקבל בחזרה, אז תאמר, אני עושה ואני מצפה לקבל בחזרה. הרי אומרת המשנה בפרקי אבות שאהבה התלויה בדבר קרויה אהבה, היא רק תלויה בדבר. יש בה מימד זמני, היא תלויה בדבר, בטל דבר, בטל אהבה. אבל כל עוד יש דבר שמחבר בין שני בני אדם, עדיין קוראים לזה אהבה. אם כן, אהבה תלויה בדבר קרויה אהבה. היא מסוכנת מכיוון שהיא יכולה להיגמר מהר או להיגמר כעבור זמן ארוך. אבל היא עדיין קרויה אהבה. זה לא אומר שהאדם לא אמור לחפש אהבה שהיא תלויה בדבר, אלא אם והיה ויש אהבה שהיא תלויה בדבר, צריך לחפש הרבה דברים שיחברו בין שני האנשים. אם האדם מוותר פעם אחר פעם ולא מביע את הרצונות שלו ואת העמדות שלו ואת הדעות שלו ואת ההשקפות שלו, ו-
ולאחר מכן הוא מרגיש שמנצלים אותו, רומסים אותו, פוגעים בו וכדומה. לא מספיק מעריכים את מה שהוא עושה, הוא לא מספיק מתוגמל. האדם הזה, אם כך הוא מרגיש, אז כנראה שהוא לא מוותר מתוך רצון טוב. הוא לא מוותר מתוך ערכים, הוא לא מוותר מתוך השקפה טהורה. האדם הזה מוותר מתוך פחד. הוא מפחד להביע את העמדה שלו, הוא מפחד להיות אמיץ, הוא מפחד לומר מה שהוא היה רוצה. היות הוא מפחד לומר את מה שהוא היה רוצה, הפחד הזה משתק אותו. הפחד הזה הוא מחסום. הוא מפחד שאם הוא יאמר את דעתו, אולי לא ירצו להקשיב לו, אולי לא ייתנו לו מענה. עדיף לא לשאול ולא לשמוע שלא רוצים לתת לו מענה, מאשר לשאול ולהסתכן. אולי אחרי שהוא ישאל, הוא יסתכן ויגידו לו, לא רוצים לתת לך מה שאתה רוצה. ולכן, האדם מלכתחילה לא רוצה לשאול, אבל הוא משלם מחיר כבד כאשר הוא מוותר והוא מפחד לשאול, מכיוון שבינתיים הוא צובר כעס ותסכול, כי אף אחד לא מעניק לו בחזרם. הדבר הנכון הוא, תגלה אומץ, תגיד גם כן מה שאתה רוצה. נכון, המקרה הגרוע לא ייתנו לך, המקרה הטוב כן ייתנו לך, אולי יהיה משהו באמצע, אבל לפחות אתה לא מוותר מתוך אשליה שאתה אדם ערכי. כי אם אתה מוותר ואתה אדם ערכי, אתה לא צובר טינה וכעס, למה לא מחזירים לך לאחר מכן? אבל אם והיה והאדם הוא מוותר והוא צובר כעס, אז כנראה שהוא מוותר מתוך פחד, כי הוא מפחד להביע את העמדה שלו. אבל אז, כדי לא להרגיש רע עם עצמו, הוא משלה את עצמו שהוא פועל בצורה ערכית. הוא אומר כל מיני פסוקים, עולם חסד ייבנה, גמילות חסדים זה אחד מהעמודים שעליהם עומד העולם, ובכך הוא מרגיע קצת את הפחד שלא רוצה להביע את העמדה. אבל זוהי הרגעה זמנית עם מחיר גבוה בהמשך, כי האדם מנוצל פעם אחר פעם. האדם שמוותר זה דבר נהדר, אבל זוהי הנהגה של מילי דחסידותא, זו הנהגה שהיא לפנים משורת הדין. אומר הרמח"ל במסילת ישרים, הרבה הנהגות הן לפנים משורת הדין, הן נהדרות, זוהי הנהגת החסידים, מנהג החסידים. החסיד הוא זה שעושה לפנים משורת הדין, אבל הוא צריך יותר ראוי לכך. אם הוא לא במידה הזו, אז יצא שכרו בהפסדו. מה שהוא חשב שהוא ירוויח מזה שכר, בסוף הוא הפסיד מזה. הוא חשב שהוא פועל בצורה חכמה, אבל הוא פעל בצורה שהיא לרעתו. הוא חשב שהוא פועל מתוך מידות טובות, אבל לאחר מכן הוא רק צובר כעסים ומפתח את המידות הרעות שלו. זה שאדם רוצה להיות נחמד זה מצוין. זה שאדם רוצה לתת זה נהדר, אבל לא בכל מחיר. לא לזלזל באחר, לא לפגוע באחר, לשמור על כבודו של האחר. איזו מכובד המכבד את הבריות. ודאי שנכבד את הבריות, אבל יחד עם זאת גם לכבד את עצמנו. לא לזלזל באחר, אבל אם האחר מבקש מאיתנו טובה ואנחנו לא יכולים, נאמר לא בצורה עדינה, בצורה יפה, אבל זה לא אומר שאם אנחנו אומרים לא, בבת אחת נכנסים לאימות או הזולת לא רוצה קשר איתנו. אם אנחנו עומדים מאחורי הדעות שלנו וההשקפות שלנו, זה לא בהכרח אומר אימות. זה אומר שאנחנו והאחר נלמד להסתדר האחד עם השני. נייצר את החוזה המתאים לפי הדעות שלו והדעות שלנו, הגישות שלו והגישות שלנו. אם לא נדע לשים גבולות, היעדר גבולות לא יהפוך אותנו לחכמים יותר, בעלי מידות טובות יותר, הפוך. זה יהפוך אותנו למתוסכלים יותר, מאוכזבים יותר, פחות חכמים ועם מידות רעות יותר. כי האדם המתוסכל, האדם הממורמר מפתח מידות רעות יותר. ובכך נהיה יותר מתוסכלים ובהמשך גם יותר עקשנים, יותר כעוסים, פחות מאמינים בבני אדם. נתחיל לומר, אני לא מאמין בו, בהם, מדוע? מכיוון שהם אף פעם לא מתגמלים. אבל האדם לא לוקח אחריות. למה לא מתגמלים אותך? כי מעולם לא ביקשת, מעולם לא אמרת, מעולם לא הגדרת, כי אתה מפחד. אם כן, הבעיה היא לא בעולם הרע, אלא בפחד שלך. אם היית פחות מפחד, היית מביע עמדה. היית מביע עמדה, אתה מגדיל את הסיכוי שהאנשים ידעו מה אתה רוצה. האדם צריך להיות נאמן לרגשות של הזולת, אבל גם נאמן לרגשות של עצמו. כאשר האדם נאמן אך ורק לרגשות של הזולת, לצרכים של הזולת, לרצונות של הזולת,
הוא מאבד את הכוח שלו, הוא מעניק כוח לזולת, הוא תלוי באחרים, הוא תלוי בחסדים של האנשים האחרים שיסדרו את הרגשות שלו. אם הוא החמיא לי, אם הוא פרגן לי, אם הוא נתן לי, אני מסודר, אני שמח, אבל אני לא יכול לקחת אחריות על הרגשות שלי כי אני מפחד לדאוג לעצמי. וכך האדם הופך להיות כמו רכבת הרים רגשית שעולה ויורדת. פעם אחת הוא נמצא למעלה. מדוע? מכיוון שפלוני התקשר אליו, מכיוון שאלמוני נתן לו, מכיוון שאחר פירגן לו, ובכך הוא נמצא במקום הגבוה ברכבת הרים הרגשית. אבל אז, בהפתעה, ללא ידיעה מראש, אף אחד לא מתקשר, אף אחד לא מתייחס, אף אחד לא יודע שהוא בכלל רוצה משהו, והוא יורד למטה. ובכך האדם הזה חי את אותה רכבת הרים רגשית שעולה ויורדת. למה? מכיוון שהוא חושב שאחרים צריכים לסדר את החיים שלו. האדם הזה מאפשר לאנשים האחרים להגדיר את הערך העצמי שלו. האם האדם הזה שווה? האם האדם הזה יעיל? תלוי. אם יתייחסו אליי טוב, אז כן. אם יתייחסו אליי רע, אז לא. אבל איך הם יודעים איך להתייחס אליך? אם לא אמרת להם, אם אתה לא מביע את העמדה, אם אתה לא אומר מה הרצונות שלך. האדם לא מטפל בבעיות האמיתיות בחיים שלו, ואז הוא מוותר על הצרכים שלו, בגלל הפחדים שלו. הבעיה האמיתית היא לא הזולת הרע, לא האנשים האחרים ששואבים מאיתנו את האנרגיה, אלא חוסר היכולת שלנו לשים גבול ולהגיד, זה מה שאנחנו כן יכולים לעשות, וזה מה שאנחנו לא יכולים לעשות. מה שאנחנו יכולים לעשות נעשה בשמחה, ומה שלא, אז לא. אבל האדם הוא נגרר אחרי הרצונות של הזולת, אחרי כל גחמה, ובכך מאבד את החיים שלו. האדם נעשה רגיש לכל ביקורת, מכיוון שהוא כל כך צמא לקבל יחס ותשומת לב מהזולת. האדם לוקח ללב יותר מדי. נורמלי שלא נעים כאשר אומרים לאדם ביקורת, אבל אין להעניק לזולת משקל יתר, אין להעניק לזולת משקל אדיר, שבגלל שהוא לא לגמרי העניק לי מה שאני רוצה, או לא מספיק תגמל אותי, או אמר מילה מסוימת, זה אומר שאני לא שווה ואני לא יעיל, זה לא אומר כלום. זה רק אומר שאולי אני לא מביע מה שאני רוצה. זה רק אומר שאולי אין לו זמן בשבילי. זה אומר שאולי כדאי למצוא חברים חדשים, אבל זה לא אומר עליי משהו. וגם אם זה אומר עליי שאני לא מספיק טוב, אז בוא נשתפר. בוא לא ניתן למי שהיינו אתמול להגביל את מי שאני יכול להיות מחר. אתמול הייתי אדם פחות טוב, מחר אני אהיה אדם חדש, מחר אני אהיה אדם טוב יותר. לא משתנים מרגע לרגע, אבל מרגע לרגע אפשר להחליט שרוצים לעשות שינוי. בואו נתרכז במטרות שלנו. הרי בסך הכל חי האדם 70 שנה, 80 שנה, ימינו כצל עובר, והימים האלה כצל עובר מלאים בכעסים, תסכולים, מחזבות, מחשבות שהן כל כך בורחות לכיוונים רבים כל כך, אלפי מחשבות כל יום במוח של האדם. מחשבות שלא כדאי לחשוב אותם בכלל, שהאדם מתחרט בכלל שהוא חשב אותם. אבל בשעת מעשה בהווה האדם נשאב אל הכעס, אל התסכול, אל הטינה, אל האכזבות, והאדם חושב על זה פעם אחר פעם. האדם צריך להיות נאמן למטרות שלו. האדם צריך להתרכז בעצמו, בשאיפות שלו. שיגדיר לעצמו מהם הרצונות שלו, מה הערכים שלו, ופעם אחר פעם יחזק את הערכים שלו. כך אומרים רבותינו, דברי תורה צריכים חיזוק. מה הכוונה? צריך האדם לחזק את עצמו. גם אם יש לאדם ערך, תפילה, תורה, מידות טובות, עבודה, כסף, כל ערך, האדם צריך לחזק את עצמו מחדש, לעורר את ההתלהבות כלפי המטרה, כלפי הערך שיש לו. המצפן של האדם זה המטרות של האדם, והמצפון של האדם זה כאשר האדם הוא סוטה מהמצפן שלו. אבל בהרבה מאוד מקרים, האדם שמאבד את הכוח שלו, שמאבד את האנרגיה שלו, זה האדם שהמצפן שלו זה הרצונות של הזולת. ואז המצפון שלו זה מתי שהוא לא ממלא את הרצונות של הזולת. זה שהאדם רוצה לעשות טוב לאנשים אחרים זה נהדר, אבל זה שאדם רוצה לעשות טוב לאנשים אחרים ולשלם את המחיר לוותר על החיים שלו, זו כבר טעות. הרי לא נוכל להגשים את כל המטרות של הזולת, הלוואי שנצליח את של עצמנו. אז אם כן, מי שלא ירצה אותנו כאשר אנחנו כל הזמן עסוקים, גם בלספק אותו, אבל גם בלספק את עצמנו, גם לתת מענה לו וגם לתת מענה לעצמנו, אז הוא לא ירצה אותנו. אז אולי טוב
ואולי כדאי גם כן שלא יהיה בקשר איתנו, מכיוון שהוא לא רוצה קשר איתנו, הוא רוצה לנצל אותנו. הוא רוצה שנהיה אדם שלא מביע עמדה, בסדר גמור. האדם הזה, הוא רוצה קשר עם בן אדם שאנחנו לא כדאי שנהיה בקשר הזה. אם נביע עמדה ופתאום הוא לא ירצה אותנו, אם נביע עמדה והוא ינטוש אותנו, אז אולי אדרבה, זוהי עדות לכך שהאדם הזה לא ראוי לנו. הוא ימצא את האנשים שלו ואנחנו נמצא את האנשים שלנו. מותר לנו וראוי לנו שנהיה חזקים בדרכי נועם, בדרכי שלום, לעמוד על דעתנו, בלי לזלזל באנשים אחרים. אבל להיות נאמן לערכים שלנו, ויגבה ליבו בדרכי השם, אל יבוש מפני המלעיגים. האדם רוצה להיות נאמן לערכי התורה והמצוות, האדם רוצה להיות נאמן לערכים שלו, האדם רוצה להשקיע הבריאות שלו במשפחה שלו, בתחום הכלכלי, בכל מיני תחומים אלה ואחרים. אנשים צוחקים עליו, מבזים אותו. אולי כדאי שאדם אדרבה יגלה לא להיות מתבייש מההערות של הזולת, מכל מיני ביקורות של הזולת. אפשר לשמוע, לחשוב, אולי אפשר גם באמת לקבל משהו ממה שהזולת אומר. אבל בגדול, הגישה צריכה להיות שאדם הוא כן נאמן לדרכים שלו, לחשיבה שלו. נקודה נוספת, כדי שהאדם לא יאבד את האנרגיה שלו. מישהו יכעיס אותנו, מישהו פגע בנו. בואו נסלח לו, לא למענו, אולי גם למענו, אבל לא רק למענו, גם למעננו. לא בשביל שהאדם יפגע בנו פעם נוספת, לא. אלא בשביל שהלב שלנו יהיה נקי יותר. בואו נשחרר את הכעסים. למה? מכיוון שבהרבה מאוד מקרים בני אדם אולי פגעו בנו, העליבו אותנו, הם ידעו, לא ידעו, זה לא הנושא כעת, לא נעסוק כעת בלימוד זכות על הזולת, בואו נעסוק בעצמנו, בואו נעסוק בלימוד זכות על עצמנו. אנחנו עכשיו כועסים על הזולת, למה? למה הוא הכעיס? למה הוא עשה? למה הוא פעל? למה הוא ניצל? למה הוא גנב? למה הוא הזיק? למה? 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 שאלות טובות. אבל בואו נשים לב מה השאלה הזו עושה. השאלה הזו היא לא רק שאלה הגיונית למה הוא עשה, וזהו. השאלה הזו היא מנקרת בראש. אם האדם שואל אותנו מה השעה, נענה לו. אבל אם הוא שואל מה השעה, מה השעה, מה השעה, מה השעה, הוא כבר לא רוצה לדעת מה השעה. הוא רוצה להזיק לנו, הוא רוצה להציק לנו. כאשר המוח שלנו שואל אותנו למה הוא הזיק לנו, שאלה טובה, בואו נענה. אם אנחנו לא מוצאים תשובה, אז נלמד זכות. מוצאים ללמד זכות, לא רוצים ללמד זכות, זו כבר שאלה נוספת. אבל אם והיה, והכעסים באים במוח שלנו בצורה כזאת, למה הוא עשה? למה הוא עשה? למה הוא עשה? זה בדיוק כמו אותו אחד ששואל, מה השעה? מה השעה? מה השעה? זה הזק בלתי פוסק. אם כן, אין כאן תשובה שתוכל להרגיע את המימד הארסני שבנפש. ולכן אין לחפש תשובה לאותו מימד הארסני שבנפש. אלא מה? לדעת לשחרר, לדעת לסלוח. למה לסלוח? לא בשביל לעשות לו טובה, לא בשביל שיוכל לפגוע אי פעם נוספת. לא נבקש מהאדם שיהיה כאסקופה הנדרסת שאפשר לדרוס אותו פעם אחר פעם. לא, האדם יהיה חכם יותר, פיקח יותר, אבל יסלח. ולמה לסלוח? לסלוח כדי שאנחנו לא נתעסק עם זה פעם אחר פעם. למה הוא הזיק ולמה הוא פגע ולמה הוא עשה? זהו, די! השאלות האלה הן גורמות נזק אולי גדול יותר מהנזק הראשוני. לפני שנתיים הוא פגע בי כלכלית, לפני שנתיים הוא פגע בי חברתית, לפני שנתיים הוא פגע בי נפשית, לפני שנתיים או 10 שנים הוא פגע בי. מה קורה איתי בינתיים? המוח פעם אחר פעם חושב למה ואיך, וזה לא הגיוני וזה לא צודק. אם כן, פעם אחת הוא הזיק לי, אבל שנתיים אני חושב על זה. מה יותר חמור, מה שהוא הזיק לי או מה שאני חושב על זה כבר כמה שנים? התשובה היא ברורה. מה שהוא הזיק זה היה, זה כואב, זה מתסכל, אבל מה שאני חושב על זה עוד ועוד, זו כבר הבחירה שלי. לא תמיד בבחירה שלי לעצור את האדם שרוצה לפגוע בי, אבל כן בבחירה שלי לא להמשיך לפגוע בעצמי. בבחירה שלי לעצור, לשחרר, לסלוח, לא רק למענו, גם למעני. אני לא נעשה חלש כאשר אני סולח. אני נעשה ממוקד במטרות שלי, בחיים שלי, בשאיפות שלי, בעשייה שלי. אני נעשה בריא יותר, אני נעשה איכותי יותר. בואו, נהיה מודעים לזמנים שבהם אנשים פגעו בנו וניצלו אותנו והתנהגו בצורה לא נכונה. ננשום אוויר
נרפא, בואו נשחרר. כמה נשאבנו אל כל אלה שמזיקים לנו. הבעיה היא לא בהם שהזיקו לנו. זה תמיד יהיה. העולם הזה הוא נווה התלאות, אומר רבנו תם, ותמיד בני אדם יזיקו אחד לשני. לא היינו רוצים את זה, אבל כך זה יהיה. זו לא לגיטימציה להזיק, אבל תמיד זה יהיה. לבני אדם יש מערכת חשיבה שונה מאיתנו. מה שנראה להם הגיוני, לנו זה מזיק. מה שנראה לנו הגיוני, לאחר זה מזיק. לא פעם אנחנו נשאבים אל האזק, למה הוא עשה ואיך הוא עשה, אבל תמיד יהיה מי שיזיק לנו, כמו שכנראה גם אנחנו יכולים להזיק לאנשים האחרים. אין כאן רצון להזיק לאנשים אחרים, ונצטרך לשמור על עצמנו כדי לא להזיק לאנשים אחרים. החזון איש אומר שאחת המעלות הגדולות ביותר של האדם זה שהוא עובר את החיים שלו בעולם הזה ולא מזיק לאף אחד. לא נרצה להזיק לבני אדם כמובן. אבל יחד עם זאת, כאשר בני אדם הזיקו לנו, ננסה להגן על עצמנו. ננסה להזיק את מה שמגיע לנו. אם צריך לוותר, גם אפשר לוותר. אבל הבעיה היא לא בכך שהוא הזיק, לא בכך שהוא פגע, אלא בנו, שנשאבנו, שהתעסקנו בזה יותר מדי. בואו וניקח אחריות ונגיד, זהו, די. אני עוצר, אני מרפא. אני מקדיש יותר מדי זמן לטינה, לכעס, ואני מאבד את הכוחות שלי, אני מאבד את האנרגיה שלי. איזה מחיר אני משלם כאשר אני כועס? הרי אם האדם כועס, זה לא זמן ניטרלי, זה זמן שהלך לאיבוד. זה לא זמן ניטרלי, זה חלק מהריסת האופי והגישה הבריאה שהאדם הורס, ומחר בוקר הוא יתעורר עם עוד כעסים מכיוון שהוא בנה את הכעסים אתמול. אז בואו נפסיק לומר, הוא משגע אותי. בואו נפסיק לומר, הוא מעצבן אותנו. בואו נפסיק לומר, הוא הרס את החיים. נפסיק להתעסק בו, בואו נתעסק בעצמנו. הוא עשה מה שהוא עשה. כעת מה אני עושה עם המשך החיים? אני לא אחראי לכל מה שיעשו לי, אני כן אחראי לתגובות למה שעושים לי. אני אחראי לתגובות למה שאומרים לי, זה כן בידיים שלי. בואו נפסיק לומר למה הוא אמר את מה שהוא אמר, אלא מה אני יכול להגיב באותו מצב. איך אנחנו מגיבים, לא איך הוא פעל ואיך הוא עשה. הבוס, המעביד, החמות, החם, ההורים, הם לא כופים עלינו את הרגשות, אלא את הרצונות שלהם. התגובה שלנו היא בידיים שלנו, ובזה אנחנו צריכים להתרכז. להפסיק לומר, הוא אדם רע, הוא אדם שלילי, הוא פעל לפי ההיגיון שלו. כעת מה אני עושה עם החיים שיש לי? בואו נעשה כך. לפני שאנחנו מגיבים, נתרגל. לנשום עמוק. בואו נתרגל קודם כל לנשום עמוק. ולמה? מכיוון שתסכול, כעס, טינה, יוצרים תגובה פיזית בגוף. האצה בקצב הנשימה, הגברת פעימות הלב, הזעה, ועוד כל מיני הפרעות, בעיות אלה ואחרות. מצד שני, נשימות איטיות, הן עד רבה, הן מרגיעות את הגוף, הן משחררות את התגובות הפיזיולוגיות השלילות של הכעס והטינה. דבר נוסף, אנחנו כועסים, מתוסכלים, מרגישים טינה, בואו נשחרר את עצמנו מהמצב. ככל שאנחנו מושפעים, אנחנו חושבים פחות טוב. ככל שאנחנו מושפעים מהרגש, מהכעס, אנחנו חושבים בצורה פחות יעילה. אנחנו כועסים בחדר הזה, בבית הזה, במקום הזה, בואו נצא, ננשום אוויר. אנחנו כועסים, מושפעים מהרגש, חושבים בצורה פחות טובה. אין היגיון בתגובה שלנו, זאת תהיה תגובה שלאחר מכן נתחרט עליה, נרגיש רגשות אשמה. לכן, חשוב שנזה איתותים של כעס, תסכול, אכזבה, מרירות, רעד בגוף, אסמקה או כל איתות אחר, להשתחרר מהמצב, לצאת מהחדר, לצאת מהבית, לומר סליחה, אני לא יכול לדבר על זה, כעת נדבר מאוחר יותר. כעת להירגע. לצאת מהבית, לצאת מהחדר, לשנות אווירה, להשיח דעת, לשמוע מוזיקה, לשמוע שיעור, להשיח דעת, הידי הליכה, קריאה, להירגע, להשיח דעת מהמצב שמעורר את הכעס. להשיח כעס, להשיח דעת מהמצב שמעורר את התרדה הרגשית. למה? כדי שנוכל לחזור לחשוב בצורה הגיונית. בואו נמשיך בחיים, בתפקוד, כדי להמשיך להיות בתפקוד יעיל ונחוש, כדי לא להיות מוגדר על ידי כל מיני הערות, תגובות או דחיות של הזולת כלפינו. אנחנו צריכים לדעת לא להישאב, לנשום אוויר,
לצאת מהמקום ששם אנחנו כועסים ומתוסכלים, ולהסיח דעת לחשוב על משהו אחר. כך 20 דקות, חצי שעה, שעה אם צריך, שעתיים. ולאחר מכן חוזרים לשגרה בהקשר המכעיס והבעייתי, וינסה לפתור את אותה בעיה בצורה יעילה וחכמה יותר. בואו לקראת סיום נדבר על השמירה. השמירה על המצב הרוח החיובי שלנו זה מהותי, כדי שהאדם יוכל להגיב בצורה יעילה ונכונה, חכמה, בצורה שבה האדם יוכל להיות גאה בעצמו. האדם יוכל להאמין שכן, הוא יכול להיות יעיל, הוא יכול להיות אדם שמתפקד בצורה יעילה, אבל הוא לא נשאב יותר מדי אל הרגעים הקשים. כך אומרים רבותינו על מה שכתוב בשיר השירים. מה יפו פעמייך בנעלים? אומרת הגמרא מסכת סוכה. מה יפו פעמייך בנעלים? הכוונה היא, מה יפים הנעליים של עם ישראל כאשר הם עולים אל בית המקדש? מתי? בשלושת הרגלים. בחגים, בפסח, בשבועות, בסוכות, עולים לרגל. בשלושת הרגלים, אומר הקדוש ברוך הוא, מה יפו פעמייך בנעלים? מה הכוונה, מה יפו פעמייך בנעלים? הכוונה היא, כאשר היו עולים לרגל, היו עולים לירושלים, היו עולים ברגל, עלייה ברגל, לרגל, למועד, עולים ברגל. כאשר היו עולים ברגל, אז כמובן יש נעליים ברגליים. אבל כאשר היו מגיעים להר הבית, שם מורידים את הנעליים. מה יפו פעמייך בנעלים? מה הרגע היפה ביותר, אומר הקדוש ברוך הוא, דווקא כאשר עולים לירושלים מצד העם? מה הרגע היפה ביותר? דווקא כאשר מגיעים להר הבית, כאשר מורידים את הנעליים. מה ההבדל בין שני הזמנים האלה? כאשר נמצאים בדרך לירושלים, אדם עוזב את הבית שלו, את הכרם שלו, את השדה שלו. האדם באופן טבעי יכול לחשוש, לפחד, מי יודע? אולי יגנבו לי, יגזלו לי, יעשקו לי, אני אחזור הביתה והבית יהיה תפוס. מי יודע מה יהיה כאשר אני אחזור הביתה אחרי כמה ימים או כמה שבועות עד שהייתי בירושלים וחזרתי? אמנם, התורה אומרת לא יחמוד איש את ארצך. התורה מבטיחה שתהיה הגנה לכל עולי הרגלים, כל מי שעולה לירושלים יהיה מוגן. אבל בכל אופן, מה שהשכל מבין, הלב לא תמיד מוכן לקבל. ולא פעם יש דיסוננס פער בין השכל המבין לבין הלב המרגיש. המוח מאמין לתורה והלב מפחד. ובדרך לירושלים, עדיין הנעליים שלו. האדם בדרך לירושלים מפחד, חושש, אומר כן כדאי, לא כדאי, מלא חרטות ותסכולים, ואולי כדאי לחזור, ולא השנה ולא הפעם, ובחג הבא, ואני אגיע הפעם הבא יותר מוקדם, אבל הפעם אני לא יכול, אני מפחד, מי יודע מה הולך להיות? אני כן אצליח לעלות, לא אצליח לעלות, יגנבו לי, לא יגנבו לי. האדם מלא בחרטות, ובכל אופן הוא נחוש והוא מתמיד והוא עושה והוא פועל עד שהוא מגיע לירושלים. כאשר הוא מגיע למקום הקדוש, להר הבית, שם מורידים נעליים. ככל שהמקום קדוש יותר, האדם מתרומם יותר, מרגיש יותר רוחניות קדושה, הוא אפילו מוכן לשכוח מהבית שלו. הוא רואה ניסים שנעשו בבית המקדש, הוא אומר, כאן אני מאמין לבורא עולם, גם הלב מאמין, לא רק המוח. אם כן, כאשר הוא מגיע להר הבית, שם צריכים להוריד את הנעליים, שם נכנסים ללא נעליים, שם הוא כבר אומר לעצמו, השתלמה הדרך, השתלמה כל ההליכה הארוכה כדי להגיע לירושלים. זה משתלם, זה מתגמל. הקדוש ברוך הוא אומר, מה יפו פעמייך בנעלים? אנחנו מתרגשים כאשר מגיעים להר הבית ומוכנים לשכוח מהבית שלנו, מוכנים להתמסר אל הרוחניות ולהישאב שם. אבל הקדוש ברוך הוא אומר, מה יפו פעמייך מתי? בדרך. כאשר הייתם בדרך ועדיין לא ראיתם תגמול, עדיין לא ראיתם את הרוחניות ששואבת, ובכל אופן המשכתם והלכתם והתאמצתם למרות החרדה והפחד, והאדם בכל אופן מתמיד. האדם לא נותן לרגשות של פחד, חרדה, תסכול, כל מיני רגשות שליליים, להסיח דעת מהנחישות וההתמדה בדרך לירושלים. מה יפו פעמייך? בנעלים. שהאדם יהיה נאמן למטרה שלו, לשאיפה שלו, לעשייה שאותה הוא רוצה לממש. בדרך יהיו פחדים, חששות, אבל
האתגר הוא להיות נאמן לערך, למטרה. הפחד יעלה, אבל בכל אופן נמשיך. החשש יצוף, ובכל אופן נתמיד, נעשה ונפעל. כך נוכל להיות יותר ויותר גאים בעצמנו, מסופקים בעשייה שלנו, שמחים בתפקוד שלנו, מאושרים בכל התהליך. היו ברוכים.